זהו לא עוד סיפור על מלחמה והישרדות, זהו סיפור על גבר אמיץ שבחר בחיים, שהחליט, למרות כל הזיכרונות המרים והכאב, שיש סיבה לקום בבוקר. משה פינגרוט היה רק נער במלחמת העולם השנייה כשהחליט להתגייס לצבא הפולני. כשחשב שהמלחמה סוף סוף נגמרה, החליט לעלות ארצה, אך לגורל היו תוכניות משלו. לארץ התחלתי לעלות ב-1947 באונייה אקסודוס, וכשהאנגלים החזירו אותנו לצרפת, שוב התארגנו בקבוצות קטנות ועברנו את גבול גרמניה-צרפת ועלינו ממרסל לארץ. כדי להתמודד עם אותם הזיכרונות, מצא לעצמו תחביב ששימש לו כתרפיה וסיבה להמשיך. אני חיפשתי כל מיני דברים שהם דומים לכל מיני דברים, לכל מיני דמויות או אנשים או חיות או כלבים או ז'ירפות וכו' וכו'. כל אחד יש סיפור משלו. אישה למשל מגרשת את הבעל שלה שהוא הגיע מהחזית בלי ידיים ובלי רגליים, וגם הבנים החליטו לעבוד יחד איתי. יכול להיות שזה איזושהי תרפיה. אבא שלי כרגיל הוא לא דברן גדול, אבל אני מרגיש אותו, כאילו, אני מבין שמה שהוא עושה זה כאילו עוזר לו, יכול להיות, להתגבר על מראות ועל כאבים שהוא חווה בילדות שלו. כעבור תקופה קצרה התגייסתי לצה"ל ולחמתי כאן. בדרך כלל היצירות האלה נתנו לי את התעסוקה שאני יכול עוד ליצור או לתכנן משהו לעתיד. אני רציתי להמשיך לחיות, ממש לחיות. ינואר בחיפה וכמעט 70 שנה אחרי, משה עדיין מסתכל על אותו הנוף מאותה הדירה בנווה שאנן, נזכר בעבר ואולי מהרהר מה יעלה על גורל היצירות שהיו וישארו פרויקט חייו.